עכשיו, לי יש טונות של סבלנות, שזה הכי חשוב. אני לא יכול לדרוש מכלב להיות סבלני אם אני לא סבלני. זה הגיוני, נכון? זה יהיה לא הוגן. אז אם אני רוצה שהוא יהיה סבלני, יתיישב, ואז ייצור איתי עם קשר, אבל זה כבר אחר כך, אני קודם כל צריך לדרוש את זה מעצמי. ובגלל זה אני אמרתי מלא פעמים לקרינה, שבים זה המנטור הכי טוב שהיה לי. באמת. כי כמות הסבלנות שאני פיתחתי איתו, ואני לפניו חשבתי שאני בן אדם סבלני, מצוין. לקי, חופשי. ראיתם? זהו. שיפרוק, שיציא. כי עכשיו קיבלת את האישור שלי. עשית את מה שאני רוצה. לא היית צריך לתת לו להמשיך לשבת כמה שניות? כן, פעם הבאה. עכשיו רציתי לתפוס את המומנט, ללכוד אותו. בשנייה שהוא התיישב, רציתי ללכוד את זה באותה השנייה. פעם הבאה... זה לתת לו כאילו להבין שהנה התיישבת, אז עכשיו... כן, בדיוק. אני אעשה את זה עוד כמה פעמים, ואחר כך אני אתחיל לעשות 2 שניות. התיישבת, אני אחכה 2 שניות, ואז אישור. אחר כך התיישבת, אני אחכה 3 שניות, ואז אישור.